פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת וירא שנת תשפ"ב. עוסקת הפרשה בכמה וכמה נושאים. כמובן שהנושאים המרכזיים שבהם זה דבר ראשון לידתו של יצחק אבינו, והנושא השני הוא עקידת יצחק, הניסיון האחרון, כמו שהבנו בשבוע שעבר את דברי חז"ל, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. הפרשה הזאת מוכרת לנו בגלל שקראנו אותה רק לפני 45 ימים בראש השנה, ביום א' דראש השנה קראנו והשם פקד את שרה כאשר אמר, וביום ב' דראש השנה קראנו על עקידת יצחק. אז יש לנו כאן את שני הפרשיות האלה שקראנו בשני ימי ראש השנה שעברו עלינו לטובה. ומעבר לשני הפרשיות האלה יש בפרשה כמה וכמה נושאים. הראשון שבהם מצוות הכנסת אורחים של אברהם אבינו, לאחר מכן עוסקת התורה בהפיכת סדום, אותם מלאכים שהיו בביתו של אברהם אבינו, שניים ירדו לסדום והפיכת סדום, לאחר מכן אברהם אבינו הולך לגרר ואבימלך לוקח את אשתו, זה ניסיון נוסף של אברהם אבינו. לאחר מכן הקדוש ברוך הוא מעניש את אבימלך כי הצור עצר, כמו שמופיע בהמשך הפרשה. לאחר שאבימלך מקבל את עונשו והקדוש ברוך הוא אומר לאבימלך, תפנה לאברהם אבינו כי נביא הוא ויתפלל בעדך, ובאמת אברהם אבינו מתפלל על אבימלך, וחז"ל הקדושים אומרים שיות והוא התפלל על אבימלך, אומרים חז"ל המתפלל על חברו והוא צריך לאותו דבר, הוא נענה תחילה, ומיד לאחר מכן מופיע בתורה לידתו של יצחק אבינו. מיד לאחר לידת יצחק אבינו ברית מילה בגיל 8 ימים, ולאחר מכן בגיל 2 ביום היגמל את יצחק אברהם אבינו עושה משתה גדול. משתה גדול לא הכוונה בריבוי הסעודה, אלא משתה גדול הכוונה מבחינת האנשים הגדולים שהיו במשתה הזה, שם ועבר באבימלך, כמו שרש"י מביא. בברית הזאת, בסעודה הזאת שנערך לסיום ההנקה של יצחק אבינו, לאחר מכן מצווה שרה אימנו את אברהם לגרש את ישמעאל. גרש העמה הזאת בינה, למה לגרש אותם? היא ראתה אותו מצחק, ודיברנו הפעם בשיעור שלם על מה הצחוק שעשה אברהם אבינו, מה עשה, סליחה, ישמעאל מאותה סעודה שנערכה שם בהשתתפות כל אותם אנשים גדולים. מיד לאחר גירוש ישמעאל בא אבימלך ומבקש מאברהם אבינו לכרות איתו ברית, והתורה מספרת שהוא כרת איתו ברית, ומעבר לזה הייתה התפתחה מריבה מסביב לאיזה באר, ואברהם אבינו רצה להוכיח את הבעלות על הבאר, והוא נתן לו שם 7 כבשים, כי הכבשים האלה יהיה עדות כי חפרתי את הבאר הזאת. לאחר שאברהם כורת איתו את הברית, אומרת התורה שאברהם נטע שם אשל בבאר שבע, ואברהם ישב במקום שנקרא גרר, הוא ישב בארץ פלישתים ימים רבים. אומר רש"י במקום שהוא ישב בפלישתים יותר זמן ממה שישב בחברון. בחברון הוא היה 25 שנה, ובמקום שנקרא גרר הוא היה 26 שנה. מיד אחרי זה מתחיל פרשה חדשה, ויהי אחר הדברים האלה והאלוקים נישא את אברהם. זה פרשת וירא בכללותה, והייתי רוצה לעמוד היום בסייעתא דשמיא על נושא בפרשה, נושא לא מוכר, אבל כדי להבין אותו אנחנו צריכים ללמוד 2 פרקים בנביא. בשני הפרקים בנביא יביא אותנו לנושא חדש בפרשה. אז ברשותכם נלמד ביחד 2 פרקים בספר שופטים, כאשר מדבר הנביא על דמות ייחודית מאוד, דמות מיוחדת שנקראת בשם שמשון. זה השם, אנחנו מכירים את הדמות הזאת, מי שמכיר קורא אותה בהפטרה של פרשת נשוא. פרשת נשוא יש לנו את עניין הנזיר, ואחד הנזירים המיוחדים נקרא נזירות שמשון, נזירות מיוחדת מאוד. יש את הדינים אחרים מהנזירות של שאר הנזירים, לא ניכנס כרגע לדיני הנזירים, והתורה מדברת על דיני נזיר, וההפטרה שישנה שם זה הפטרה שמדברת על שמשון וכוחו, כוחו הגדול של שמשון.
בנביא בספר שופטים בפרק י"ג מספר הנביא שהיה איש אחד מצורע ממשפחת הדני ושמו מנוח ואשתו עקרה. לאשתו מביאה הגמרא במסכת בבא בתרא, השם שלה היה צללפונית, זה השם שלה של אשת מנוח, זה השם של אשת מנוח, צללפונית. ואשתו עקרה ולא ילדה, היא לא זכתה להיפקד. אני לא מקשר את זה לגבי והשם פקד את שרה כאשר אמר, לא זה נקודת החיבור של הנושא של שמשון לפרשה. אומר הנביא, וירא מלאך השם אל האישה ויאמר אליה, הנה נעת עקרה ולא ילדת והרית וילדת בן. בחז"ל הקדושים במדרש בפרשת נשא מספרים חז"ל שהיה ויכוח בין מנוח לבין צללפונית, מי העקרה או מי העקר. האישה הצללפונית אמרה שמנוח הוא העקר, ומנוח אמר שהיא עקרה. היה ביניהם ויכוח סביב העניין הזה, וכאן בא המלאך ומודיע לה שהעקרות היא שלה ולא שלו. וירא מלאך השם אל האישה ויאמר אליה, הנה נעת עקרה ולא ילדת והרית וילדת בן. הדבר ראשון הוא בישר לה דבר אחד, שהיא העקרה. אז מה היא צריכה לעשות עכשיו? לפנות לבעלה, לבקש ממנוח סליחה. במשך כמה שנים היא אומרת לו, אתה הבעיה, ועכשיו התברר שהכל בסדר גמור, שהיא הבעיה. טוב, סליחה היא לא ביקשה. בכל אופן, כרגע שבאה ובישרה לבעלה, שברוך השם היא נפקדה, ובא מלאך ואמר שהיא עכשיו היא אמורה ללדת, אז נגמרו הוויכוחים, אף אחד לא שואל עכשיו מי היה. ברוך השם זה נגמר. אומר לה המלאך, ואתה היא שמרינה ואל תשתי יין ושחר, ואל תאכלי כל טמא. היא צריכה להישמר, והסיבה היא שהיא צריכה להישמר, בגלל שידוע לכולם שתינוק אוכל מה שאימו אוכלת ושותה מה שאימו שותה. אז כל מה שהיא אוכלת מקבל העובר. אז אם היא תאכל מאכלים אסורים, או אם היא תאכל משרת יין או גפנים, אז זה יבוא לעובר, והוא חייב להיות מה? הוא נזיר יהיה מן הבטן. אז ממילא היא צריכה להישמר גם כן. חוץ מזה שיש גם עניין חינוכי. מה העניין החינוכי? אתה לא יכול להגיד לילד שאסור לו לאכול ענבים ואתה אוכל ענבים. אתה לא יכול להגיד לו שלא ישתה יין ואתה שותה יין. לכן, צריך לדעת, כותב הרב שבו בספר שלו, שאם אתה רוצה לחנך ילד, אתה לא יכול לעשות פעולה אחת ולהגיד לילד שלך לעשות פעולה אחרת. ישנם הרבה הורים שמחנכים את הילדים שלהם לאכול מאכלים בריאים. היום זה טרנד חדש. כל אחד יאכל אוכל בריא, לאכול מה שנקרא חסה וגזר. על הילדים הם נותנים קליפות של קולרבי, אבל הוא אוכל כל יום ארבע קרמשנית, ברוך השם. אז זה לא חוכמה שאתה אוכל קרמשנית ואומר לילדים שלך לאכול קליפות של קולרבי. אם אתה רוצה שיאכל קליפות של קולרבי, תאכל אתה קליפות של תפוזים, אתה תוכל להגיד לו אחר כך לאכול קליפות של קולרבי. צריך להיות מה שנקרא שיהיה סימטרי. אז אם אתה אומר לו שיהיה נזיר, אתה צריך להיות מה? גם כן לנהוג בצורה הזאת, שלא לאכול מן הגפן ולא לשתות מן היין. אומר הנביא, אומר המלאך לאישה הצללפונית, כי הנה חרה ויולדת בן, ומורה לא יעלה על ראשו. הוא אסור לספר אותו, היא יכולה להסתפר. היא לא נזירה. אם היא הייתה נזירה, אז גם היא היה אסור לה להסתפר. אבל היא לא נזירה. לכן הוא אומר, ומורה לא יעלה על ראשו. הוא, הילד, אסור לספר אותו, אבל היא לא נזירה. מה שהוא אסר עליה זה רק לא לאכול, ולא לאכול דבר טמא, ולא לאכול יין. הגמרא במסכת סוטה שואלת, מה, היא קודם אכלה מאכל טמא? הכוונה לא מאכל טמא, אלא מאכל, אומר מחז"ל, מאכל שאסור לנזיר. זה הכוונה. יין וחרצנים וכל הדברים האלה שאסור לאכול לנזיר, אז זה מה שאמר, אל תאכלי כל טמא, מה שנאסר לנזיר. לא מדברים כאן מאכלות אסורות, לא על זה הנזיר. טוב. אומר לה המלאך, כי הנה חרה ויולדת בן, ומורה לא יעלה על ראשו, כי נזיר אלוקים יהיה הנער מן הבטן. הוא יהיה נזיר מהרגע שהוא נולד. לא כתוב עד מתי, אבל אם משום מה בהמשך אומרת לבעלה שהמלאך אמר, ואל תאכלי כל טומאה, כי נזיר אלוקים יהיה הנער מן הבטן עד יום מותו. מי אמר לך? שיהיה מה שנקרא לסגור את המעגל. מי אמר לה שזה עד יום מותו? המלאך לא אמר כזה דבר. המלאך אמר לה שהוא צריך להיות נזיר מן הבטן, והתשובה היא למה? כי למעשה דלילה הרי הורידה לו את השערות בסוף, ובסוף הרי הורידו לו את השערות. אז המלאך שידע שבסוף דלילה תסיר לו את השערות, אז הוא לא אמר עד יום מותו. היא אמרה, אם יהיה נזיר, עד סוף החיים. ישר נתנה לו נזיר, מה שנקרא, עד סוף הקדנציה, ברוך השם. נו,
לכאורה המלאך לא אמר דבר כזה. והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים. מה זה הוא יחל להושיע? הוא יחל להושיע מיד פלישתים, פשוטם של דברים, שהוא זה שיתחיל להביא את הישועה לעם ישראל מן הפלישתים. בחז"ל הקדושים אומרים, על דן כתוב בפסוק, דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל, היא דן נחש עלי דרך. פסוק בפרשת ויחי, אומרים שם חז"ל, למה נמשל דן לנחש? אומרים חז"ל, כל החיות הולכים זוגות זוגות, וכל החיות הם הולכים עם הבני זוג שלהם. נחש תמיד הולך לבד. נחש הוא, מה שנקרא, אומרים להם בסבוידדים, הוא לא הולך בצוותא. אומרים חז"ל, לכן נמשל דן לנחש, למה הוא נמשל לנחש? כי נחש הולך לבד, וגם שמשון פעל לבד. הוא לא פעל, או כל הכוח שלו, כל הפעולות שלו נגד הפלישתים, היה לבד בלי שום שותפים. טוב, נפלא ביותר. הוא יחל להושיע את ישראל, רק ההתחלה תהיה דרכו. אבל מה? הסוף לא יהיה, כי הסוף יהיה על ידי דוד המלך. ההתחלה תהיה שלו, והסוף יהיה על ידי דוד המלך. אומר הרמב"ן בפרשת ויחי, אומר הרמב"ן, שהפלישתים הראו מאוד לעם ישראל, וכן השופטים לא הצליחו להכניע אותם או לנצח אותם. רק שמשון התגבר עליהם, וזה שנאמר, והוא יחל להושיע את ישראל מיד פלישתים, כך כותב הרמב"ן בפרשת ויחי. טוב, ותבוא האישה ותאמר לאישה. האישה הצלפונית אומרת לבעלה, מנוח, איש האלוקים בא אליי, ומראהו כמראה מלאך האלוקים נורא מאוד. היא פחדה, היא לא ידעה מי בא אליה, מלאך או לא, הוא לא הזדה, אמר, אני מלאך אלוקים, היא לא ידעה. אמר, הגיע משהו מיוחד, נראה מיוחד היה לו, מלאך נראה כמו מראה אלוקים. ולא שילתי הוא אי מזה, הוא ואת שמו לא הגיד לי, לא שאלתי אותו מי הוא, והוא גם לא אמר לי את השם, רק אמר לי, הנה חרה ויולדת בן, היא לא אמרה, תשימו לב מה שהיא אומרת, היא לא אמרה שהמלאך אמר, היית הכרה ועכשיו את לא הכרה, כי אם היא תגיד שהיא הכרה, אז היא מודה שמה, שהיא סתם תפלה לה, היא אמרה, הוא אמר שברוך השם אנחנו ניפקד, היא סגרה את העניין הזה בלי להגיד, סליחה בעלי היקר שהטחתי בך, לא אמרה ברוך השם, אנחנו נפקדים, הכל בסדר, וברוך השם, ברגע שמגיע מזל טוב, הם נפקדים, אז כבר אין מריבות בשל מי השער הזה, הכל בסדר גמור, עבר בשלום. אמר לי, הנה חרה ויולדת בן, ואתה אל תשתי יין ושחר, ולא תאכלי כל טומאה, כי נזיר אלוקים יהיה הנער מן הבטן עד יום מותו. טוב, המלאך לא אמר את זה, היא הוסיפה את זה. טוב, מנוח קצת נפגע, למה לא קראו לו? למה באו לאישה הצלפונית? למה לא באו אליו? טוב, בכל אופן, הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיבוא עוד פעם, ויאתר מנוח אל השם ויאמר, איש האלוקים אשר שלחת יבוא נעוד אלינו ויורנו מה נעשה לנער היולד. בבקשה הוא מבקש שהמלאך יבוא עוד פעם. סתם תראו מושגים שמנוח מבקש שיבוא המלאך עוד פעם. נו, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נאתר לו. למרות שחז"ל אומרים בגמרא במסכת ברכות שמנוח עם הארץ היה. עם כל זה, מנוח עומד ומבקש מהקדוש ברוך הוא, בבקשה, אני מבקש שהמלאך יבוא עוד פעם, והמלאך יבוא עוד פעם. ומגיע המלאך פעם נוספת, והאישה הצלפונית הולכת לקרוא לבעלה, ואומר לו שוב, ויאמר מלאך השם אל מנוח, מכל אשר אמרתי אל האישה, תשמר. מה שאמרתי לאשתך, תשמר. תשימו לב, שהמלאך לא חוזר לו ואומר לו, אשתך הייתה הכרה, ועכשיו היא בהיריון, ובעזרה, הוא כבר לא פותח את התיק הזה. הוא אמר לה מה שצריך, היא לא אמרה לו, אז הוא לא פותח את התיק, אומר, מה שהיה היה, אני רק מודיע לך בעזרת השם, תזכה לבן והכל יהיה בסדר גמור. רק מה, תשמר מכל מה שאמרתי, מכל אשר ירגש צמא גפן היין, לא תאכל, ויין ושחר אל תש, וכל טומאה אל תאכל, כל אשר ציוותיה תשמור. יפה מאוד, עד כאן, ברוך השם. נגמר הסיפור, לא ניכנס לקורבן שהוא הקריב וכל מה שנעשה מסביב, נגיע רק לנקודה אחת. ותלד האישה בן, ותקרא את שמו שמשון, ויגדל הנער, ויברכהו השם. נו, בסייעתא דשמיא נולד ילד, והיא קראה לילד שמשון, והילד גדל, והקדוש ברוך הוא בירך אותו. ותחל רוח השם לפעמו במחנה דן, בין צורעה ובין אשתאול. הוא היה במקום הזה שנקרא בין צורעה ובין אשתאול, אנחנו היום מכירים את זה באזור בית שמש, שם זה היום האזור הנקרא בשם הזה. טוב, עד כאן הבאנו רק את הקטע של הלידה של שמשון. וירד שמשון תמנתה. שמשון ירד לתמנה, וחז"ל הקדושים עושים הבדל בין שמשון לבין יהודה. אצל יהודה כתוב, ויעל תמנתה לגוצונו, ככה אמרו לתמר, כך מופיע בתורה בפרשת וישב. הוא עלה לתמנה,
ושמשון ירד לתמנה. אומרים חז"ל יהודה עלה, למה? כי מיהודה ותמר יצא מה? מלך המשיח. אז אצלו זה עלייה, אצל שמשון הוא ירד למטה. למה שמשון ירד למטה? כי הוא ירד למחנה פלישתים והתחתן שמה עם אישה אחת שבסוף הייתה פלישתית הרי, ואחרי זה דלילה. אז אצלו זה הייתה ירידה, ואצל יהודה זה היה עלייה. ויעל הוא מוצא שמה, וירד שמשון תמנתה, ויער אישה בתמנתה מבנות פלישתים. הוא ראה בתמנה אישה מבנות פלישתים, והוא רוצה להינשא לה. ויעל ויגד לאביו ולאמו, ויאמר אישה ראיתי בתמנתה מבנות פלישתים, והצעקו אותה לי לאישה. מבקש שמשון, הוא פגש אישה בפלישתים, היא גויה, היא נוכריה, מבקש שמשון שאבא שלו ירד לטפל בגיור שלה, שתתגייר, כדי שהוא יוכל לשאת אותה, כמו שאומר הרמב״ם, שלא נאמר ששמשון לקח אישה בגויה, אלא הוא גייר אותה, והתחתך אחר גיור, התחתן איתה. הוא בא לאבא שלו ואומר לו, אישה ראיתי, ואני מבקש לשאת אותה לאישה. ויאמר לו אבי ואמו, האין בבנות אחיך וכל עמי אישה, כי אתה הולך לקחת אישה מפלישתים הערלים? לא מצאת שום בחורה מבית יעקב שתיקח אותה, צריך לקחת אישה מבנות הערלים הפלישתים האלה? זה השם שלהם, פלישתים, השם ירחם. תראו איך קוראים להם הערלים. ידוע לכולם מה שאמרו שמעון ולוי, מה אמרו לשכם, למה הם לא מוכנים לתת אותם לשכם בן חמור, למה? אנחנו לא ניתן את האיש הזה, כי חרפה היא לנו לתת מה? את אחותינו לאיש אשר לא אורלה. וכאן הפלישתים כולם נקראים בשם ערלים, זה השם שלהם. אומרים לו ההורים שלו, מה? לא מצאת בת ישראל כשרה? אתה צריך לקחת אישה ממה? מבנות הפלישתים? גויה? בשביל מה צריך את זה? ויאמר שמשון אל אביו, אותה קח לי, כי היא ישרה בעיניי. אני רוצה להתחתן איתה, בבקשה תרד לפלישתים, תסגור את העניין הזה, תגייר אותה, שאני אוכל להתחתן איתה. איך זה ייתכן? שמשון, הנזיר הגדול, הולך להתחתן עם גויה, והרוזינה ישרה בעיניי, צריכים לגייר אותה. אומר הנביא על השאלה הזאת, ואבי ואמו לא ידעו כי מהשם היא. הם לא ידעו שכל זה נעשה בשליחות של הקדוש ברוך הוא. כי למה? כי תוהנה הוא מבקש מפלישתים, ובעת ההיא פלישתים מושלים בישראל. מה קרה? הפלישתים שלטו על עם ישראל. הפלישתים החזיקו עליהם בחוזקה, כמו שאומר הרמב"ן בפרשת ויחי, שהפלישתים האלה עשו לנו הרבה צרות. ושמשון, הקדוש ברוך הוא ברא אותו מלכתחילה שיהיה נזיר, מה התפקיד שלו? הוא יהיה מושיע את ישראל מיד פלישתים. אז מה הוא עשה? כי תואנה הוא מבקש. מה זה תואנה הוא מבקש? תואנה הוא מבקש, פירוש דבר, עלילה הוא מבקש, כמו שנאמר, ויהי העם כמתוננים, מופיע בתורה בפרשת בעלותך, ויהי העם כמתוננים רע באוזני השם. אומרים חז"ל שם במדרש, בספרי, מה זה מתוננים? מתרעמים ומבקשים עלילה. מאיפה לומדים את זה? שכן נאמר בשמשון, כי תואנה הוא מבקש. מה הוא מבקש? הוא רוצה לתפור להם תיק. איך תופרים תיק? איך פותחים עלילה? צריכים מה שנקרא לגרום איזשהו עניין, שהעניין הזה, אם הפלישתים יעשו פעולה, וברגע שהפלישתים יעשו פעולה, שמשון יוכל להחזיר בחזרה. נו, בסייעתא דשמיא, צריך לפתוח את זה. איך עושים את זה? אומר, תתחתן איתה, ובעזרת השם, באמצעות החתונה, הוא יצליח לעשות את הפעולה שהוא צריך כדי לעשות נקמה מפלישתים. יפה מאוד. וירד שמשון ואביו ואמו תמנתה. הם ירדו לתמנתה שלושה, אבא, אמא ושמשון. ויבואו עד כרמי תמנתה. הם הגיעו לכרמי תמנתה, והנה כפיר עריות שואג לקראתו. שמשון יוצא ביחד עם ההורים שלו לתמנתה, ופתאום אריה בא לקראתו. שואל הגאון מווילנה, למה לקראתו? היו שם שלושה, אבא, אמא ושמשון, למה זה לקראתו? אומר הגאון מווילנה, ההורים שלו נכנסו לכרם. הוא לא נכנס לכרם, למה? כי הוא גזיר. והגמרא מסכת עבודה זרה אומרת, סחור סור אמרינה לנזירה ואל כרמה לא תקרב. אז הוא לא יכול להיכנס לכרם, למה? כי אם הוא ייכנס לכרם יש חשש שמה? שהוא ייקח ענבים, כמו שעושים בחנויות גרעינים, קונים 100 גרם גרעינים שחורים ואוכלים 400 גרם קשיו. אז לכן מה? יש חשש שהוא ייכנס לכרם, הוא יתחיל לאכול ענבים, לכן הוא לא נכנס לכרם, הוא הולך מסביב, נפלא ביותר. אז הוא בא לבד, ההורים שלו חצו, אומרים חז"ל, ולמה הם הלכו דרך הכרם? אומרים חז"ל, במדרש, אומרים חז"ל, דבר נפלא. אמרו ההורים שלו,
אמרו לשמשון, אמרו, אתה רואה את הכרם? הכרם הזה כולו כלאיים. הפלישתים האלה הכניסו בתוך הכרם, גם זרו את זה וגם זרו את זה, כלאיים. אין איסור לגוי לעשות כרמך כלאיים. אומרת התורה, לא תזרע כרמך כלאיים. אין להם איסור, אבל המציאות שהם זורים כלאיים. אמרו ההורים של שמשון, כשם שאלה זורים כלאיים, ככה גם הפלישתים הם כלאיים. איפה זה כתוב? כתוב בתורה, התורה מונה בסוף פרשת נוח, התורה מונה את כל המשפחות שיצאו, מן הארץ יצא אשור, ואיבן את נינווה, ואת רחובות עיר, ואת קלה. אומרת שם התורה, ומצרים ילד את לודים, ואת ענמים, ואת להבים, ואת נפתוחים, ואת פטרוסים, ואת כסלוחים, אשר יצאו משם פלישתים ואת כפתורים. עכשיו, מה זה יצאו משם, שואל רש"י, מה זה יצאו משם? אם מצרים ילד את נפתוחים, את לודים, ואת ענמים, לא כתוב, מה פתאום כאן אשר יצאו משם? מה אומר רש"י? משניהם יצאו, למה? לפי שהיו פטרוסים וכסלוחים, השם ירחם, לא מתנהגים כמו שצריך, ורחמון לליצן, ההתנהגות שהם לא, אתה לא יודע מי האבא ומי האמא, לכן יצאו מהם פלישתים. מה זה יצאו מהם פלישתים? הם היו מערבבים, לא ידעת מי אבא שם, מי האמא, לכן כתוב שהם כולם ממזרים, כל הפלישתים האלה. אז אומר, כולם ממזרים, אמרו, אתה רואה, הנה בכרם, הם כרם שמים ביחד עם זיתים, ושמים עם זה ביחד, זורים ביחד, כמו שהם עושים ביחד, ואתה לא יודע מה כרם, מה לא כרם, אותו דבר זה הפלישתים האלה. טוב, אבל הם לא ידעו שמה, ששמשון ישלח על ידי הקדוש ברוך הוא. מה התפקיד שלו? התפקיד שלו ינקה מהפלישתים. אז הם אלה, אמרו לו, תשמע, תראה, הכל בלגן פה בכרם. אמר, אני יודע, בלגן, תלכו לתמנת המשפחת זה וזה, תסגרו את העניין, בסייעת הדשמיא. טוב, מה קרה? שמשון בא, מולו מגיע אריה. מה אריה? כפיר אריות. לא ניכנס לשאלות ההלכתיות עם כפיר יותר גדול מאריה, או הוא נקרא יותר גדול מלוי, או לאיש, יש כמה דרגות באריה, יש כאן, לא ניכנס לכל העניין הזה, בקיצור הוא פוגש כפיר אריות, שואג לקראתו. נו, מה אתה עושה כשאתה רואה כפיר אריות בא לקראתך? או שמע ישראל, או שיר השירים, השאלה מה אתה מספיק יותר. מה עשה שמשון? כפיר אריות בא לקראתו, פתח לו את הפה, ברוך השם קרא לו את הפה לשתיים, כשסה הגדי ומאומה אין בידו, לא סכין, לא מזלג, לא שום דבר, לא אקדח, לא חרב, שום דבר, כך קרא אותו לשתיים, ולא הגיד לאביו ולאמו את אשר עשה. הוא לא סיפר להורים שום דבר. זה גם מעלה גדולה, בדרך כלל, איך אומרים, איך אמר הכתוב, לא, לא פרסמת, לא עשית. נכון? נו, אז מה, מאיפה יודעים? זה כבר שם את זה, לא פרסם שום דבר, לא אבא שלו, לא אמא שלו, שום דבר. יפה. וירד וידבר לאישה, לאישה ותישר בעיני שמשון. הם ירדו לשם, האבא של שמשון מנוח והאישה הצלפונית, התחילו לדבר שידוך עם המשפחה הפלישתית הזאת, וסגרו את השידוך למה זה טוב, ותישר בעיני שמשון, והכל בסדר גמור, היא מוכנה להתחתן עם שמשון, וגם מוכנה להתגייר, הכל יהיה בעזרת השם כדת וכדין, סייעתא דשמיא. נו, קבעו זמן לחתונה, כמה זמן לוקח חתונה, אני לא יודע כמה זמן, שמשון חזר בחזרה לבצורה ואשתאול, והרבנית שלו, הקלה, נשארה שם בתמנת עם ההורים, התחילו להערך לחתונה. מי עושה את החתונה? אומרים חז"ל, את החתונה עושה האבא של החתן, הוא עושה את החתונה. בזמנים ההם לא היה חצי חצי, היה האבא של החתן, הוא עושה חתונה. אבל הוא גר איפה? הוא גר בין צורה ובין אשתאול, אלה גרים בתמנת, אמרו, אתם תארגנו את החתונה, אנחנו נבוא אחר כך, לא. והיה שם מימים לקחתה. חלפו זמן, קבעו זמן חתונה, אחרי כמה זמן, ושמשון יורד לקחת את אשתו, הולכים לחתונה. בדרך לחתונה, ההורים שלו עוברים דרך הקרמים, והוא הולך מסביב. מה הוא רוצה לראות? הוא רוצה לראות את מפלת האריה. למה הוא רוצה לראות את מפלת האריה? החז"ל אומרים, כך אומר המלבים, אנחנו חושבים, הוא רצה לראות מה נשמע שם, זה, מה, אם העירייה כבר פינתה את הגופה. רצה לראות, היא ברוך השם, תנו לחיות לחיות, מהעמותה הגיע מישהו לראות מי אכל, מי הרג אותה, משהו, פינו את הגופה או משהו. אומר המלבים, מה פתאום? הרי נעשה לו נס. מה אתם חושבים, לקרוע את האריה זה דבר פשוט מאוד? נעשה לו נס. מה קורה לבן אדם שעושה לו נס, מה הוא צריך לעשות? צריך לעבור דרך שם, ומה לומר? ברוך שעשה לי נס במקום הזה. אז מה? רצה לעבור דרך שם, לראות אם האריה שם, אם הוא לא שם, אז הוא יברך, ברוך שעשה לי נס במקום הזה. הרי מה קרה עם יוסף? כשיוסף חזר לקבור את אבא שלו, כתוב בחז"ל,
אז הוא חזר בחזרה, כתוב במדרש שהוא עבר דרך הבור שזרקו אותו. ואז האחים אמרו, הוא זוכר עוד את הבור, מי יודע מה יעשה לנו? חזל אומרים שום דבר. למה הוא הלך לשם? חזל סיבה פשוטה, הוא רצה לברך ברכה. ברור שעשה לי נס במקום הזה. טוב, הוא חוזר לשם, מה הוא מוצא? העירייה לא פינתה את הגופה, הכל שם, ברוך השם. ויש מה? הדבורים התלבשו על האריה הזה והקימו כברת בתוך האריה. וירדהו אל כפה, וילך הלוך ואכול, וילך אל אביו ואל אמו, ויתן להם ויוכלו, הביא להם מהדבש ואכלו. ולא יגיד להם, כי מגביית האריה רדה הדבש. הוא לא אמר להם שזה הוא לקח מאריה שהוא הרג. הוא אומר, מצאתי כברת, פתחתי אותה, ותן לכם קצת לראש השנה, קצת שיהיה לכם קצת דבש בשיעתא דשמיא, ישר מהקברן, ברוך השם, בלי פערי תיווך. הביא ישר, בלי תערובת, ברוך השם, דבורים טבעיות מהצוף, ברוך השם, בשיעתא דשמיא. טוב. וירד אביהו אל האישה, אבא שלו ירד לתמנתה, לסגור את השידוך, לעשות את הגיור כמו שצריך. יפה מאוד. נערכים לחתונה, היות ושמשון בא מאשתאול, הוא מגיע מצורה, ושם נמצאים בתמנתה. צריך לדעת שהפלישתים ישבו בארץ ישראל, היה להם בתוך ארץ ישראל, היה להם מקומות. הם ישבו באשקלון, הם ישבו בקריית עקרון, הם בתוך ארץ ישראל, היה להם מובלעות. אל תעשו דימויים לפלסטינאים. זה פחות או יותר כדי להסביר לכם, כמו שיש גרעין ביפו וגרעין באקו, בכל מיני מקומות, הם היה להם בתוך ארץ ישראל, היה להם מובלעות כאן. פלישתים ישבו באשקלון ובכל מיני מחוזות, חמש מקומות מופיע בספר יהושע. טוב, וירד אביהו אל האישה, והיה שם שמשון משתה, כי כן יעשו הבחורים, הולכים לעשות חתונה. חתונה צריך שיהיה מסמכים. נו, אין לו מסמכים, בישיבה שלו לא נתנו לנסוע לפלישתים לעשות חתונות. אז מה? צריכים להביא מסמכים, צריכים להביא בחורים שיעשו שמח, ירקדו, פיין ברוך השם. כמה הוא לוקח? ויקיר אותם אותו, ויקחו 30 מרעים, והיו שם. לקחו 30 בחורים שיעשו שמח, הביאו תזמורת, ו-30 בחורים שיקפצו, ברוך השם, שמחה וסוסן. כמה זמן היה השמחה הזאת? 7 ימים. 7 ימים, 7 ברכות, היה אצל שמשון. חזל, פרק רב לייזר, פרק תדבב, רבי אומר, 7 ימי המשתה, מניין אנו למדים? מאיפה אנחנו לומדים שחתן שמתחתן, עושים לו 7 ברכות? משמשון. שמשון ירד לפלישתים, עשה 7 ברכות, 7 ימים, מזה אנחנו לומדים. עכשיו השם, אתה מוזמן ל7 ברכות, אתה מוזמן לדבר, אתה אגיד לחתן, 7 ברכות הראשון, שמשון עשה 7 ברכות. ברוך השם, פיין, ואתה יכול לדמות את החתן לשמשון, אם אתה רוצה, פיין, אתה יכול, יש לך מקור, הכל בסדר גמור. יפה מאוד. בקיצור, היה, מתי התקיימה החתונה? אומרים חזל, החתונה הייתה ביום רביעי. למה? בתולה ניסית ביום רביעי, החתונה של רב שמשון שמשון, ביחד עם האישה הזאת שהתגיירה, אנחנו לא יודעים את השם שלה, האישה הזאת שהתגיירה, בקיצור, החתונה הייתה ביום רביעי. 7 ימים הם משמשים, הם משמחים אותו. ויאמר להם שמשון, אחוד ענה לכם חידה. אומר להם שמשון, ברוך השם, יש מצב רוח, יש מצב, בואו נעשה חידה, בואו נראה אם אתם חכמים, פלישתים, בואו נראה אם יש לכם שכל. אם הגט תגידו אותה לי, אם תמצאו את הפתרון בשבעת ימי המשתה, עד סוף 7 ברכות, ומצאתם, ונתתי לכם 30 סדינים ו-30 חליפות בגדים. אם אתם עושים את הפתרון, תקבלו 30 סדינים, מארז של 30 סדינים, כל אחד יקבל מארז, יפה, וחוץ מזה גם כל אחד יקבל חליפה. אם הוא ייתן להם שובר, אני יודע, למקום הנכון, או ליבוביץ', אני לא יודע איפה, או קרל, משהו ייתן חליפה, וכל אחד יקבל, או פה בלקסיס פה, איך קוראים לזה פה, בפינה, כל אחד יקבל חליפה, ילך עם השובר ויקנה חליפה, ברוך השם, ברוך השם נדבן, בסעתא דשמיא, הולך לתת. ואם לא, אם יגמר השבע ברוכות ואין תשובה, אתם צריכים לתת לי 30 סדינים ו-30 חליפות בגדים. אתם צריכים להביא לי 30 חליפות. ויאמרו לו, חוד אחידתך ונשמע אינה, בבקשה, למה לא? שמחה וססון, 30 בחורים לא ימצאו פתרון, איזה מין שאלה כבר יכול להיות, מה קרה? טוב. ויאמר להם, מהאוכל יצא מאכל ומאז יצא מתוק. מהאוכל, מישהו שאוכל, יצא אוכל. בדרך כלל מהאוכל לא יוצא אוכל. מהאוכל יוצא רק נוזלים. פרה יכולה לאכול תבן, אבל מה יוצא ממנה? חלב. מהאוכל יצא מאכל. ומאז יצא מתוק. ולא יכלו להגיד אחידה 3 ימים. רביעי, חמישי, שישי,
הם שוברים את הראש, אין להם שום פתרון. ואי ביום השביעי, אומר רש"י, לא שביעי לשבע ברכות. שביעי הכוונה למה? שבת. הגיע שבת, חתונה הייתה כאמור רביעי, חמישי, שישי. ברוך השם, בא שבת. בא שבת, שמשון אומר לבחורים, אומר לכו הביתה. אני לא רוצה אתכם פה בשבת לידי. אמרו, למה? כי הפלישתים קראנו קודם, מה? איך קוראים להם? מה אמר מנוח? מה? אתה הולך לקחת מפלישתים הערלים? ואנחנו אומרים בתפילה וגם במנוחתו לא ישכנו הערלים. אומר שמשון ל-30 בחורים, לכו הביתה, תחזרו בעזרת השם למלא ודמלכה של דוד המלך, תחזרו בחזרה, תעשו מעצר. בשבת, אל תסתובבו לי מול העיניים, לכו מפה, לא רוצה אתכם. טוב, שמשון הלך לבית הכנסת, ברוך השם, התפלל כל השבת, והפלישתים האלה ניצלו את זה ששמשון לא בבית. באו לאשתו, ואמרו לה, תשמעי, פתי את אישך, בבקשה תפתי אותו, ויגל לנו את החידה. היא בחיים לא ידעה שהוא שאל אותם חידה. איזה חידה? מה אתם מדברים? מה אתם מדברת? הוא כבר אמר לנו, אם לא צריכים להביא לו 30 חליפות, אנחנו צריכים פתרון לחידה, 3 ימים יושבים, אין פתרון, את חייבת להביא לנו פתרון. ואם לא, תשמעי, נשרוף אותך ואת אבא שלך באש. הולכים לעשות מדורה, ברוך השם, אנחנו נשרוף את אבא שלך ואותך, את בן. יפה מאוד. נו, האישה נכנסה לחרדה, הוא ידע שפלישתים אומרים וגם עושים בסייעתא דשמיא, הם לא רק מאיימים, הם גם מבצעים. נו, מה עשתה? נגמר השבת, ותפק אשת שמשון עליו. היא התחילה לבכות באמצע שבע ברוכס, השם מרחם, בכתה, ותאמר, רק שנאתני ולא אהבתני. אתה שונא אותי ולא אוהב אותי. מי אמר לה שהוא אוהב אותך? הוא לא לקח אותה כי הוא אוהב אותה. למה הוא לקח אותה? כי טוענה הוא מבקש. הוא לא חיפש אותה כי הוא אהב אותה. הוא חיפש אותה כדי להתחיל עם הפלישתים. מי אמר לך בכלל? טוב, היא חשבה ככה. ותאמר, רק שנאתני ולא אהבתני. החידה חדת לבני עמי ולי לא הגדת? שאלת את בני העם שלי חידה ולי לא אמרת בכלל שאמרת חידה? מה שמשון שומע כאן? החידה חדת לבני עמי? מי זה בני עמי? מי זה בני עמי? פלישתים? את התגיירת, לא? אם את גרת, מה את אמר? חידה חדת למי? לפלישתים. מה זה בני עמי? את התגיירת, לא? אם התגיירת, למה את שייכת? למי את שייכת? את שייכת ליהודים. איך נכנס פה פתאום בני עמי? אומר שמשון, היא בכלל לא התגיירה הגברת הזאת. אלא מה? היא עדיין מחוברת לפלישתים האלה. זה התגיירה, מה שנקרא, סתם בשביל הפרוטוקול. מה יש להם על שום דבר לא? היא שייכת לעמה. ככה הוא אומר. אומר לה שמשון, למה שאני אספר לך? לאבא שלי ולאמא שלי לא אמרתי, ולך אני אגיד. איזה מין קל וחומר זה? איזה מין קל וחומר זה? להורים שלי לא סיפרתי, לך אני אספר. מה אומרת התורה, תחילת פרשת בראשית? על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו. אתה מוציא מההורים שלך את הדירה, וזהו. נגמר הסיפור. לא הבנתי, מה המונח כאן בכל העניין הזה? ההורים שלי לא סיפרתי, לך אני אספר? מה פתאום? להורים שלי לא סיפרתי כי הם יהודים. לך אני אספר, את גויה. מה פתאום אני אספר לך? אין לי שום חיבור איתך. מה פתאום שאני אספר לך? את קוראת להם בני עמי? נו. והטב כלב 7 ימים. מה נשאר? ראשון, שני, שלישי. כל הזמן בכתה, אשר היה להם המשתה, עד סוף המשתה. והיא ביום השביעי, הגיע היום האחרון, שמשון כבר לא יכל. כמה שמשון הגיבור, אבל בדמעות הוא לא עמד. ויגד לה כי ציקתו. היא עשתה לו הרבה צרות. כתוב גם במצודות מה בדיוק היא עשתה לו. בקיצור, הלך שמשון ואמר לה את הפתרון. ותגד החידה לבני עמה. שמעתם למי היא אומרת את זה? לעמה. לא לפלישתים, לעם שלה. טוב, בקיצור, הם שמעו את הפתרון. יש, ברוך השם, סייעתא דשמיא. ויאמרו לו אנשי העיר ביום השביעי, בטרם יבוא החרסה. ביום השביעי, כפני שהשמש שוקעת, שמש נקראת בשם חרסה, לפני שהשמש שוקעת, בסייעתא דשמיא, באים ה-30 בחורים, לא, שמשון, יש פתרון. הם לא אמרו לו שמה, שהיא אמרה את הפתרון. הם עשו לומדש עם האצבע. מה שאלת? מהאוכל יצא מאכל ומאז יצא מתוק. ישבנו אנחנו 30 אנשים וחשבנו, מה יותר מתוק מדבש?
ווס קיינשיין זה המבסר פונדבש, זה במחשבה שלנו. לא מהגברת, חס וחליל הזה, בשכל שלנו עלינו על זה. מה יכול להיות יותר מתוק? נו, ברוך השם, דבש, נו, ברוך השם. ומה יכול להיות יותר אז? אריה, כנראה לזה התכוונת. אם היו אומרים לו, פגשת בתמנאי, פגשת אריה ופתחת לו את הראש, ובתוכו מצאת הכברת, אז זה סימן שהיא סיפרה את הסיפור. הם עשו עם האצבע. מה יותר מתוק? מדבש. ומה יותר אז? מאריה, הנה זה הפתרון בסייעת הדשמאיה. יופי, א' כל זה נגד משנה. למה נקרא? רבי יהודה בן תמה אומר, הווה אז? נו, אז מה אתה אומר? אין אז כמו עוד לסתירה? טוב, שהפלישתים יענו את המשנה. טוב. בקיצור, יש להם שאלה, השאלה יש להם תשובה. מצאו תשובה, הדבש והאריה, ברוך השם, הכל בסדר. אומר להם שמשון, מה אתם חושבים? סובבו אותי באצבע, אתם עליתם על הרעיון, פלישתים אתם, מה קרה לכם? לולא חרשתם בעגלתי, לא מצאתם חידתי, מלא שלחצתם על אשתי, מי היה לכם פתרון, איזה שום דבר. אמרו לו, לא לחצנו על אשתך, אז אנחנו לבד בשכת שלנו. אמרנו, דבש, ודאי, ודאי, זה הניסיון שלנו. אומר להם, אומרים לו הפלישתים, אדוני, 30 סדינים ו-30 חליפות, בבקשה, הבטחת, תקיים. אומר שמשון, אין שום בעיה, אני אביא לכם 30 חליפות. הוא לא אמר להם חדש או ישן. הוא אמר, 30 חליפות. נו, איפה משיגים 30 חליפות? ותסלח עליו רוח השם וירד אשקלון. באשקלון זה חברים של החבורה האלה. ויח מהם 30 איש, חיסל 30 אנשים. בדק אחד ארוך שיהיה גם חליפה לונג. בדק אחד גם שיהיה דאבל. ברוך השם, גם שמאל. לקח 30 אנשים, חיסל אותם, שם את זה על קולב עם ניילון. הביא להם 30 חליפות, אמר בבקשה, אומר סדינים, אני אשיג לכם בהמשך. ברוך השם, יופי. יש להם עכשיו 30 חליפות. ברוך השם, וגם 30 הרוגים. סייעתא דשמיא, יופי, שמשון. ויחר אפו ויעל בית אביו. שמשון מאוד כעס על האישה שלו, שהלכה וסיפרה להם, והוא עזב את המקום והלך חזרה הביתה. נו, ודאי, כותרות ראשות, שביום האחרון של השבע ברכות, חתן חזר הביתה. אז זה הנייס הכי חזקים בעיר, ברוך השם. שבוע לא החזיקו, שבוע לא החזיקו. יפה מאוד. כאן מתחיל בעיה. מה מתחיל בעיה? הרמב״ם כותב, בהלכות מלכים, אומר הרמב״ם, שבזמנים ההם, בני נוח לא היו נותנים גט, שהיה סופר, כותב גט, אלא מה? היה אדם אומר לאשתו, לכי. לכי, היה גרושה. כמה פעמים לכי? אמרו לי שהמוסלמים אומרים 3 פעמים. ככה אמרו לי. אני לא מתמצא בזה, אבל ככה אמרו לי אנשים שמבינים. בענף הזה אומרים משהו כזה, אני לא יודע את השם של זה, דלעת או משהו כזה, לא זוכר מה שאומרים בערבית, או טלקה, יש איזה מילה, אה? מטלקה? מטלקה, טוב, מה שאתה רוצה. בקיצור, מטלקה, טלקה, דלתה, מה שאתה רוצה, רק שילכו אחד מהשני. בקיצור, לרק אותה הביתה, בקיצור, אמר, זהו, אם הוא עזב את הבית, אז כנראה הוא לא רוצה אותה, אם לא רוצה אותה יותר, עכשיו מה? עכשיו היא פנויה. הלך אבא שלה, ואמר, מה, יהיה לי בת גרושה בבית? על המקום שידך אותה עם אחד מהבחורים האלה שהיו בחתונה. אמר, מי רוצה? היא פנויה בור השם אחרי חתונה. בשבוע מי רוצה? נתן אותה לאחד מהחברים. יופי. בור השם, לא צריך חתונה. חתונה כבר הייתה שבוע שעבר. גלגלו את זה בור השם שיחול גם את זה. וסייעתא דשמיא, למה זה טוב? התחתנה עם גוי אחד מהפלישתים. והאם מימים בימי קציר חיטים, הגיע הזמן של הקציר, משהו חודש סיוון, בור השם מגיע קציר חיטים, ויבכות שמשון את אשתו, הוא חוזר הביתה. הוא חוזר הביתה לתמנתה, הוא נרגע, ברוך השם, הוא חוזר הביתה ומביא למתנה גדי עיזים. טוב, מה כשאר פה גדי עיזים? לא ניכנס כרגע, אתם יודעים שגם ברגע שיהודה חיפש את תמר, מה הוא אמר? ואני אשלח גדי עיזים מן הצאן. טוב, ויאמר אבוא אל אשתי החדרה, הוא בא לבית של חמיב, הוא אומר לו, בבקשה, אני רוצה לקלס את החדר של אשתי, ולא נתנו אביה לבוא, הוא אומר לו, לא, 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 אתה לא נכנס. אומר לו, למה? ויאמר אביה, אמור אמרתי כי שנוס נעתה. אמרתי, אם אמרת שהלכת, סימן שמה? שאתה שונא אותה, מה אמרת לה? דתלקה. אמרת דתלקה, חשבתי זהו, נגמר הסיפור. אמרת והלכת. ואתננה למרעך. נתתי את זה לחבר שלך, אלה מהבחורים. אמרתי, גרשת אותה, חיתנתי אותה. אומר לו, אבא שלה, האמת היא, לא כל כך רצית אותה. האמת היא, בטח רצית אותי, שאני אהיה חמיך, נכון? הרי לא, העיקר זה השוור, זה העיקר, נכון? השוור אומר, תשמע, אתה יכול להיות על החתן שלי, איך? יש לי בת יותר קטנה,
תיקח אותה לאישה, היא גם יותר טובה, יותר מוצלחת. ככה לא אמרתי שום דבר, בחרת אותה, בסדר. אבל עכשיו אומר, נגיד לך את האמת, זו הרבה יותר מוצלחת. אתה תישאר במשפחה. ברוך השם. זה מה שחיפש שמשון. ויאמר להם שמשון, ניקיתי הפעם. הפעם הוא אומר, זה עילה לפתוח במלחמה. ניקיתי הפעם מפלישתים, כי עושה אני עמהם רע. מה זאת אומרת, מה? לא אמרתי לה שהיא גרושה, לא אמרתי לה שלום, עזבתי את הבית. הוא החליט שאמרתי לה דתלקה, לא אמרת דתלקה, ושום דבר לא. לא אמרת שום דבר, והיא נשואה לי, מי אמר לחתן אותה? איך יכול לדבר כזה? אתה אומר, זה עילה לפתוח במלחמה. יפה מאוד. וילך שמשון וילכוד 300 שואלים. רבותיי, 300 שואלים. רבותיי, ניסיתם פעם לתפוס שואל אחד? אחד. לתפוס שואל אחד. לא, שהייתי ילד אמרו ששטריימלך עושים מזנבות של שואלים, עכשיו אמרו לי שזה משהו אחר, עושים את זה ממשהו דומה לשואל, נקרא סובל או משהו כזה. נו, רבותיי, זנבות של שואלים 300. מה צריך 300? ולמה שואלים? מילא תגיד 300 חתולות, זה אפשר כמה עמים בבני ברק, אתה יכול לסדר לו 300. שיעצת ישמעיה. 300 שואלים? מה קרה 300 שואלים? אין משהו אחר? שואלים. רבותיי, זה פילי פלאות. למה זה פילי פלאות? כי חז"ל הקדושי במדרש שוחר טוב בתהילים, מזמור ח', אומרים חז"ל, על הפסוק ששאלו מלאכי השרת, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת, בוא אני אראה לכם מה זה בן אדם, בוא אני אראה לכם מה זה שליטה, שאני נותן לבני אדם על העולם. בין הדברים שהראה, כל שטה תחת ידיו, תחת רגליו, אומרים חז"ל, אתה יודע מה? הראה להם הקדוש ברוך הוא יהושע בן נון עוצר את השמש והירח, שנאמר שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. הראה להם את יהושע, את שמשון לוקט 300 שואלים. שמתם לב מה על המשקל? שמתם לב על המשקל? יהושע בן נון עוצר שמש וירח, למה זה שווה? למה? ל-300 שואלים של שמשון. לתפוס אותם זה בדיוק כמו לעצור שמש וירח. 300 שואלים, מה זה? ואם הוא תופס שתי שואלים ו-30 כלבים. יותר קל לתפוס 30. אתה פונה לעמותה לתנו לכלבים לחיות, אתה יכול לקבל כמה שאתה רוצה. יש ברוך השם בית מלון ובית החלמה, אתה יכול ללכת שם לקחת כמה שאתה רוצה. 300 שואלים. בשביל מה המספר הזה 300? טוב, יפה מאוד. מה עשה? ויקח לפידים. הוא לקח קופסאות, ובתוך הקופסאות האלה הוא שם, מה שנקרא בדים, שם בתוכו ספוג בבנזין, מה שאנחנו קוראים בקטב, בקבוק תבירה, שם ברוך השם כאלה בקבוקים, וברוך השם חיבר שתי שואלים בזנב עם הזיקון, קשר אותם הזיקון, הדביק להם את הלפידים, אני רואה זה מעורר לכם דברים טובים. בקיצור, חיבר להם שני זנבות של שואלים, שם בתוכו את הלפיד ושלח 150 זוגות לתוך השדות של הפלישתים. וילך שמשון וילכוד 300 שואלים, ויקח לפידים ויפן זנב אל זנב. וישם לפיד אחד בין שני הזוות בתווך, באמצע בין שני הזוות, הוא קשר לפיד עם אש. ויבר אש בלפידים, צד אותם שלח את השואלים. וישלח בקמות פלישתים ויבר מגדיש ועד קמה ועד כרם זית. עשה להם ל"ג בעומר בסיוון. הכל נדלק, שום דבר. שדות, כרמים, זיתים, שום דבר. לא נשאר, הכל שרוף. הפלישתים בימים, כל השדות, גם השמר רחם, גם קרני תמנתה, הכל שרוף. ויאמרו פלישתים, מי עשה את זה? מי עשה? שואלים. רחמנא ליצלן, שואלים מחוברים בזנבות עם הזיקונים? טוב. ויאמרו, שמשון חתן התמני. זה עבודה של שמשון. למה שמשון? נו, איך אומרים? תג מחיר, יש על זה היום. בקיצור, למה שמשון? מה פשוט מאוד. כי לקח את אשתו והתנה למראהו. שמשון החתן של התמנתי, התמנתי הזה חיתן את הבת שלו לשמשון, הוא חזר אחרי כמה זמן, הוא כבר חיתן אותה עם מישהו אחר, הוא שרף את זה. מה? התמנתי הזה, הוא לקח וחיתן אותה עם מישהו? אנחנו נשלם לו מחיר. מה? וילכו הפלישתים, ויעלו פלישתים, וישרפו אותה ואת בית אביה. הם הרי הבטיחו פעם, שאם היא לא תגלה את הסוד,
ישרפו אותה, ברוך השם, כל לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. ברוך השם, הבטיחו וקימו. ברוך השם, זה לא בחירות, הבטיחו ולא קימו, כאן הבטיחו וקימו. שרפו אותה, ואותו ברוך השם, הכל בסדר גמור. חשבתי שמשון גמר את זה, לא גמר. הוא אמר להם, חכו חכו, מה מחכה לכם? קיצור, אחרי זה היה עם לחי חמור, אנחנו נעצור פה, זה מה שנוגע אלינו לפרשת השבוע. טוב, ישאלו אנשים אם התבלבלתי. לא, אני עכשיו רוצה להגיע לפרשת ואירו, עכשיו נתחיל פרשת שבוע בעזרת השם. בואו נלמד בסייעתא דשמיא את פרשת ואירו. ויהי אחר הדבורים האלה, והאלוקים נישא את אברהם. אומרים חז"ל, כל מקום שכתוב ויהי אחר הדברים האלה, מה זה אומר? שהיה כאן סיפור קודם, היה כאן דיבורים קודמים. אם היה כאן דיבורים קודמים, השאלה, מה קרה קודם? מה אירע קודם? כדי שאחרי זה קרה, מה אירע אחר כך? ויהי אחר הדברים האלה. היה כאן דברים קודמים, ואחרי הדברים הקודמים קרה עוד משהו. בא רש"י במקום ומביא גמרא במסכת סנהדרין דף פ"ט, ויהי אחר הדברים האלה, אומר רש"י, יש מרבותינו אחר הדברים של השטן. השטן דיבר, מה אמר השטן? אמר לקדוש ברוך הוא, ראית? אברהם אבינו נתת לו בן בגיל 100, עשה ברית מילה ראשונה בגיל 8 ימים, בגיל שנתיים עשה סעודה, מה? ביום יגמל את יצחק, הזמין את אבי מלך, הזמין את שם בעבר, ברוך השם כל גדולי עולם היו שם, ואתה לא הביא לך לא קורבן, לא איל, לא פר, אתה ברוך השם הראשי בבית הלו את הנס הזה, שהשם פקד את שרה כאשר אמר, לא הביא שום דבר, לא פר ולא איל, כלום לא. אמר הקדוש ברוך הוא, לא עשה את המשתה אלא מה? בשביל הבן שנולד לו. אם אני אומר לו עכשיו, קח את הבן שלך ותעלה אותו לעולה, אז מה קורה? משחט אותו. אמר, שום בעיה. ויהי אחר הדברים האלה, אחרי הדיבורים של השטן, ויאמר השם אל אברהם, קח לך. יוצא דבר אחד, אני לא יודע מתי אמר את זה השטן. אם השטן אמר את זה שנתיים, זאת אומרת 102, שאברהם היה מיד אחרי הסעודה, כמה זמן חלף עד שהקדוש ברוך הוא ניסה אותו? 35 שנה. כי אברהם אבינו היה בגיל 137, אז חלפו 35 שנה. אני לא יודע מתי השטן אמר, אין לי מושג. טוב, אחד אמר לא, זה הסיבה. נפגשו יצחק וישמעאל. אומר יצחק לישמעאל, אני נימולתי בגיל 8 ימים, אמר לישמעאל, מה אתה נימולת 8 ימים? אני בגיל 13 עברתי ברית מילה. אתה בגיל 8 ימים, מה אתה מרגיש? עושים לך ברית, נותנים לך לשתות יין, אתה יושן 24 שעות. מה אתה יודע איך קוראים לך בכלל? אני עשיתי זה בגיל 13, בלי הרדמה, בלי שום דבר. אתה משווה אחד לשני? אמר לו יצחק, בעבר אחד אתה מתגאה? אם הקדוש ברוך הוא אומר לי עכשיו להישחט, אני נשחט לפניו. אם הוא אומר לי עכשיו להישחט, אני עושה את זה. על מה אתה מדבר? אחר הדברים האלה והאלוקים נישא. רק על פי הפירוש הזה, קשה קצת להבין. כי כאן הניסיון הוא לא לאברהם, אלא למי? ליצחק. אז אחר הדברים האלה והאלוקים נישא את יצחק. אתה אמרת. אז הוא דבר, טוב, שאלה. רבותיי, במדרש מופיע שאברהם אבינו דיבר עם עצמו. אמר אברהם אבינו, תראה מה זה. הקדוש ברוך הוא נתן לי בן, וברוך השם זכיתי למול אותו, ועשיתי סעודה ביום יגמל את יצחק, ולא הבאתי שום מתנה לקדוש ברוך הוא. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג, על מנת שאומר לך, תקריב לי את בנך, בכוונה לא הבאת, כדי שאני אגיד לך, קח את בנך, ותוכל לעשות את זה. טוב, רבותיי, בוא נלמד כמה פסוקים בתורה. בכל מקום שכתוב אחר הדברים האלה, היה סיפור קודם. בכל מקום. איפה המקום הראשון שמופיע אחר הדברים האלה? הפעם הראשונה שמופיע אחר הדברים האלה מופיע בברית בין הבתרים. אחר הדברים האלה היה דבר השם אל אברהם במחזה למור. איזה דברים? אומר רש"י במקום בשם חז"ל, אמר אברהם אבינו, יצאתי למלחמת ארבעת המלכים וניצחתי, ברוך השם הפכתי אותם לאיי חרבות, זרקתי עליהם חול ונהפך להיות חיצים, זרקו עליי חיצים ונהפך להיות חול, הרגתי אותם, חיליתי אותם, רחמון לליצן גם הרגתי בנים של שם, מי יודע אם הקדוש ברוך הוא לא יעניש אותי? מיד אחר הדברים האלה, היה דבר השם אל אברהם במחזה לאמור, מה הוא אמר לו? אל תירא אברהם, אל תירא אברהם, שכרך הרבה מאוד, אל תפחד, לא יעשו לך שום דבר, השכר לא נגמר, כל השכר שאתה חושב שקיבלת, שום דבר. טוב, בוא נלך לעוד אחד, שתיים. מאחר הדברים, בעזרת השם נגיע פרשת וישב. ויהי אחר הדברים האלה חתו משקה לך מצרים והאופה לאדוניהם למלך מצרים. נו, מה קרה? שר המשקים
הביא לפרעה לשתות כוס קפה, מצאו בתוכו ג'וק, מצאו בתוכו זבוב, מצאו בתוכו השם ירחם, זבוב גדול, איך אומרים, תקן תקני, מצאו שמה בתוך הכוס. נו ומה? והקונדיטור הביא לו הוגה, מה מצאו בתוך ההוגה? חצץ מצאו בתוכו. נו, מה השם? חזל, מה קרה? והיה אחר הדברים האלה חתו משקה מלך מצרים והאופה לאדוניהם, אומר רש"י, מה היה החדשות עד עכשיו? כולם דיברו על מה? שיש את פוטיפר, בא ואלילה על יוסף, וכולם תחנו על יוסף מה שהוא עשה, מה הקדוש ברוך הוא, מה? זה הנושא בחדשות? תוך דקה אני משנה אותו. מה? חתו משקה מלך מצרים והאופה, מצאו זבוב, וזה מצאו לו אבן, מיד היה חדשות. תוקם ועדת חקירה, צריך לפטר את שר הבריאות, יש ג'וקים פה, צריך לעשות ריסוס, צריך לעשות איך הגיע האבנים, צריך לערב את השב"כ, חיל המודיעין, מי הכניסו את האבנים, זה קיצור, על דיונים, ברוך השם, ועדת חקירה ממלכתית, התכנסה הוועדה לענייני קורונה וג'וקים, להחליט מה עושים וכן עושים, וחגיגה שלמה, ברוך השם, סייעתא דשמיא, הנושא ירד מסדר היום, קיבל מבט חדש, יפה מאוד. רבותיי, יש מקום אחד שרש"י לא מביא, רש"י לא אומר מה היה. והיא אחר הדברים האלה, ותישא אשת אדונה ואת עיניה אל יוסף. זה מופיע פרק אחד קודם, שם רש"י לא כותב כלום. בכל מקום רש"י כותב, והיא אחר הדברים האלה, רש"י אומר מה היה כאן, רש"י לא אומר כלום. צריך ללכת למדרש. והיא אחר הדברים האלה, מי דיבר? יוסף דיבר. מה יוסף דיבר? אמר יוסף, לא יכול להיות. אבא שלי עבר ניסיונות. אבא שלי יעקב עבר ניסיונות. אחיו לקח לו, ואחיו רדף אחריו, ואחרי זה באנו ללבן. שיגע אותו, שם בו את אשתו הראשונה לאח, איזה רחל, ועבד שם 20 שנה, וחזרנו בחזרה, ולקחו את דינה, ואחרי זה לקחו את רחל, איזה צרות עבר. הסבא שלי, יצחק אבינו, איזה צרות. בן כמו עשיו, השם ירחם, והיה עיוור 57 שנים, 53 שנים, השם ירחם. אברהם אבינו, 10 ניסיונות עבר. אני אומר, שום ניסיון לא עברתי. שום ניסיון. מה זה שום ניסיון? איפה אתה נמצא? אתה בשוויץ? איפה אתה נמצא? האחים שלך מכרו אותך, אתה נמצא במצרים. לוקחים אותך, אורחת ישמעאלים, מורידים אותך למצרים, ואתה נמצא אצל אשת פוטיפר. למה אתה נמצא בבית פוטיפר? כי אצל שם זה בית ערכה. אתה נמצא שם, כי מכרו אותך לפוטיפר. אומר ריבונו של עולם, אני צריך ניסיונות. ניסיונות זה לא ניסיון. אני צריך משהו יותר בומבסטי. יפה מאוד. אחר הדברים האלה, אתה רוצה ניסיונות? אמר לה, הקדוש ברוך הוא, אני אנסה אותך בניסיון שאף אחד מהאבות לא התנסה. מי אז אשת פוטיפר הגיע? אתה רוצה ניסיונות? בא הניסיון הזה. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, הבאתי את כל זה, כי אני רוצה להיכנס לוואי אחר הדברים האלה פרשת שבוע. בתנא ואליהו רבה פרק זין עוד חב ב' אומרים חז"ל, נקרא את הדברים בפנים בסייעתא דשמיא. לכן, ישמור אדם דברים בליבו, שלא יעשה שותפות דברים עם גוי, ולא יכרות עמו ברית. שמעתם? אדם, אל תעשה שותפות עם גוי. היום זה משהו אחר, לא ניכנס לחילוקים של פעם והיום. ולא יכרות עמו ברית, שכן מצינו באברהם אבינו, שעשה שותפות עם אבימלך, וסוף הדברים שקראת עמו ברית, שנאמר, ויקח אברהם צאן ובקר, ויתן לאבימלך, ויחתו שניהם ברית. ושקראת עמו הברית, נתקבצו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא, ואמרו לו, למה יכרות אברהם ברית עם גוי? ריבונו של עולם, תסביר לי, למה אברהם אבינו כורת ברית עם אבימלך? אדם יחידי שבחרתו מ-70 אומות ולשונות, אתה הוא השם אלוקים אשר בחרת באברהם ואותתו מאור כשדים, הוא הולך לכרות ברית עם אבימלך? מה זה מסמל כריתת ברית? מה זה אומר כריתת ברית? אתם יודעים מה מסמל כריתת ברית? כריתת ברית מסמל שאתה מפחד ממשהו, נכון? אתה לא מפחד ממשהו? כשאתה מפחד ממשהו, אז לכן מה? לכן אתה כורת ברית. אם אתה לא מפחד, מה אתה כורת ברית? אני לא יודע, אמרו לי שיש ברית עם ארצות הברית, ככה אמרו לי. יש ברית הגנה. להגיד לכם זה נכון או לא, אני לא יודע, אין לי מושג. מה זה ברית הגנה? שאם חס וחלילה, חס וחלילה, איראן תתקוף אותנו, אז מה יעשו? אז ארצות הברית יחזירו, אם ביידן לא ישן באותו זמן. טוב, בקיצור, מבטיחים לנו שמה? מבטיחים לנו שמה? והדרך הזאת, שמה יכרות איתו ברית, יפה מאוד. אז מה ברית הגנה? אם מישהו יתקוף אותך, אני אבוא להגן. אם מישהו יתקוף אותי, אתה תבוא להגן. באו מלאכי השרת, אמרו, לא, לא הבנו.
אברהם אבינו הולך לכרות ברית עם מי? עם אבימלך? מה אתה צריך לכרות איתו ברית? מי מפחד ממי? אתה מפחד ממנו או מפחד ממך? מי מפחד? אתה מפחד ממשהו? מה יש לך לפחד? כשבאת לגרר, כשבאת לפלישתים, מה עשה אבימלך? לקח את אשתך. מה עשית? אצל פרוי, שרה הייתה צריכה להראות למלאך, תקה את זה, תקה את זה, תקה את זה, תקה את זה. אצל אבימלך, שרה לא אמרה כלום. מה אמרה שרה? ישבה בשקט. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עצור, עצר לבית אבימלך, סגר להם את הכל. אי אפשר להתפנות, אי אפשר ללדת, כלום לא. אבימלך בא ואומר, מה אם לא שולם? עשיתי משהו. שאלתי אותו, אמר אחי, אחותי, שאלתי אותה, אמר אחי, שאלתי אותה ביועץ את זה, שאל אחי, שאלתי את העבדים, אמרו אחותו, מה אתה רוצה? הגוי גם צדיק תהרוג? בתום לבבי, בניקיון כפיי, עשיתי זאת. אמר שלום, אני צדיק, אפשר לשים את התמונה שלי בסוכה? השם, צדיק גדול, אדון אבימלך. אמר לה, הקדוש ברוך הוא, תראה, נכון, בתום לבבך, אבל ניקיון כפיך, לא הייתי אומר. לא, בסדר, תום לבבך, הייתי אומר. אדם שמגיע למקום, שואלים אותו על אשתו? שואלים אותו, סליחה אדוני, יש לך מקום איפה לאכול? עכשיו תגיד, מי זאת האישה? זה הדבר הראשון שמעניין אותך. שואל אותו, תגיד, סליחה אדוני, אתה חדש. אדם בא לבית הכנסת, אורח, מגיע מארצות הברית. נכון, מה? מה הדבר הראשון ששואל אותו? מה? יש לך איפה להתארח בשבת? ככה עושים בארצות הברית, נכון? אתה מגיע למקום, יד, שואל אותך אחד, הצ'ודיק, יש לך איפה להיות בשבת, נכון? אורח מגיע פה לבית הכנסת, דבר ראשון שאומרים לו, סליחה, יושבים פה. יפה. אורח שמגיע, על מה אומרים לו? מה יש לך לאכול? דואגים לו למה, למה שאתה צריך? מה הדבר ראשון? שואל אותו על דבר אשתו? מה קרה? כמובן שזה לא כל ארץ ישראל, יש אנשים שמיד מזמינים, הכל בסדר, חד וחלילה, להוציא לעד בסייעת הדשמיא. אומר מה? אתה בא, אבימלך בא אליך ואומר, בוא נכרות ברית, אם תשקור לי ולנדי ולנכדי, כחסד אשר עשית. מה נכרות איתך ברית? אומר, אני לא פחד ממך, מה נכרות ברית? לא קוראת איתך ברית, לא מכיר אותך, שום דבר. אתה לא תתחיל איתי, לא תגנוב לי בארות, אני לא אעשה לך כלום, תגנוב לי בארות, אתה תחטוף. איזה ברית? על מה אתה קוראת ברית? בא המלאכים, אמרו לקדוש ברוך הוא, אתה הוא השם אלוקים אשר בחרת אברהם, ואותו מרוכזים מ-70 אומות. הוא הולך לכרות ברית עם אבימלך? הוא לא רואה שאתה מגן עליו פעת אחר הצד? הוא קדים, הוצאת אותו, אצל פרו, פרו חטף, אצל אבימלך כל צעד ושאל, אברהם צריך לכרות איתו ברית? מה זה הדבר הזה? אומר להם הקדוש ברוך הוא, אתם צודקים. אתם רואים בזה חיסרון אמונה. אתם רואים בזה משהו של חיסרון אמונה. בוא ננסה אותו. אחר הדברים האלה של המלאכים, אמר הקדוש ברוך הוא, קח נא את בנך, את יחידך אשר אהבת, עלה ולעולה. בוא נקריב אותו לקורבן. אם הוא יסכים להקריב את הבן שלו לקורבן, סימן שמה? סימן שהוא מאמין. אז למה הוא גזר? למה הוא חתם איתו? אומר הקדוש ברוך הוא, אם הוא מאמין והוא חתם איתו, הוא עשה את זה רק מפני דרכי שלום. עשה את זה רק מפני דרכי שלום. הוא בא אליו, הוא גר שם 26 שנה, מה שנקרא, מכיר אותו, אכן הוא חתם איתו. יוצא שמה, שכל מה שאברהם אבינו נתנסה בעקידה, היה כתוצאה ממה? ממה הוא נתנסה? בגלל שבאו מלאכי השרת ואמרו ריבונו של עולם, אתה קורא ברית עם אבימלך? רבותיי, בא ספר צרור המור, דרך אגב, כאן במדרש בתנא ואליהו כתוב, אחרי הניסיון הזה, מכאן אמרו שאין לך אומה בעולם שאינה משבדת ומענה את ישראל יותר מכמה מאות שנים. והכל בשביל מה? משום שקראת אברהם אבינו ברית עם גוי. כל הצרות של עם ישראל על פי המדרש הזה מגיע מכריתת הברית. רבותיי, בילקוט שמעוני כתוב שאין לך אומה שהשתעבדה בעם ישראל יותר מן הפלישתים. כך כתוב במדרש, בריש ישרא בפרשת צדיקי. אומר הזית רענן, שסבלו ישראל מן הפלישתים יותר ממה שסבלו, יותר מכל אומה אחרת. הבאנו רמב"ן, בפרשת ויחי, כמה סבלנו מהפלישתים. מי סבל מהם? אצל שמואל סבלו מהם, הם לקחו את הארון שמה 7 חודשים. מופיע בספר יהושע, אולי עוד מעט נראה, מופיע בספר שופטים, כל הזמן הפלישתים מזנבים לנו. למה מזנבים לנו? כיוון שאברהם חתם איתו ברית. טוב. בא הספר צרור המור לרבי אברהם סבא ושואל באמת למה, מה הייתה הטענה הגדולה שהייתה. אומר הספר צרור המור, ויש לומר
למה את נשמחה הקידה לפרשת קריטת הברית? וזאת הפרשה קשורה עם ברית אבי מלך בשתי דרכים. האחד, הוא צריך הקדוש ברוך הוא לבודקו. למה? לפי שאברהם אבינו עלה ונתעלה בגדולה, עד שאויביו השלימו עמו. ואולי בזה גבה ליבו, ורמו עיניו, בראותו רואה עצמו מאושר, באושר, בבנים, במעלה, וכבוד ככבוד מלכים. רצה הקדוש ברוך הוא לנסותו בקור הברזל, לראות אם נשאר בתוכו איזה סייג של גאווה. לכן אמר לו, קח נא את בנך. הנה מי, כותב הצרור המור. אתה יודע מה עשה אברהם אבינו? חז"ל הקדושים אומרים על הפסוק, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו. פסוק בפרשת משפוטים. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, לעולם לא יעשה אדם שותפות עם גוי. למה שלא יעשה שותפות עם גוי? אתם יודעים למה? אומרים חז"ל, אסור לעשות שותפות עם גוי. למה? כיוון שאם אתה עושה שותפות עם גוי, אתה יש לך בחנות, אתה ביחד עם סטיבן, יש לך גוי שעובד אצלך, אתה שותף איתו בחנות מקולת, אתה עושה צפירת מלאי, חסר לך $500 בקופה. אתה אומר לסטיבן, אתה גנבת. אומר, not, I am not גנב. What do you say? אומר, אני נשבע לך שאני לא גנב. במה הוא נשבע, סטיבן הזה? במה הוא נשבע? בישו שלו. פירוש של דבר שמה? אם אתה אומר לו גנבת, הוא צריך להישבע. במה הוא נשבע? בעבוד הזורש שלו. אז אתה גורם שמה? ושם אלוהים אחרים לא תזכירו, לא ישמע על פיך. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אסור לך ליצור שותפות עם גוי. למה? כי אם תחשוד במה שהוא יישבע, ואם הוא נשבע, במה הוא נשבע? בעבוד הזורש. יוצא שאתה גורם לו להישבע בעבוד הזורש. כך אומרת הגמרא, מסכת סנהדרין, סמ"ג עמוד ב', אומר צרור המור, ולפי שקראת אברהם אבינו ברית עם אבימלך, מה כתוב בפסוק? וישבעו. מה כתוב? וישבעו שניהם. מי זה וישבעו שניהם? מי נשבע? בהתחלה אברהם אבינו מה אומר? ואנוכי ישבע. אחרי זה מה כתוב בפסוק? וישבעו שניהם, ויחתו ברית, ויקרא למקום באר שבה, כי שם נשבעו שניהם. שואל הצרור המור, אבימלך במה נשבע? במה נשבע אבימלך? במה? בעבודה זרה שלו. אמר הקדוש ברוך הוא, אתה מה? אתה אברהם אבינו בתחילת הפרשה, באים לך שלושה ערבים הביתה, מה אתה אומר להם? מה אתה אומר? בבקשה ללחוץ את הרגליים, מהר להחליט את הרגליים בגיגית, יש פה מכונה לשטיפת רגליים. בבקשה תכניסו, למה? שמא משתחווים למה? לאבק שברגליהם. אתה הביתה לא מכניס עבודה זרה, לא מכניס אבק עבודה זרה. ואתה הולך לכרות ברית עם מי? למי אתה הולך לכרות ברית? עם אבימלך? שם נשבעו שניהם? במי הוא נשבע אבימלך? בקדוש ברוך הוא? במי הוא נשבע? בעבוד הזורי. יוצא שאתה גרמת שמה? שאבימלך נשבע בעבוד הזורי. אם הוא נשבע בעבוד הזורי אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. דברי צרור המור. בא רשב"ם, רבותיי, לא צריך ללכת רחוק, רשב"ם, כאן בפרשה שלנו, ויהי אחר הדברים האלה, לקרוא את הרשב"ם ולקבל צמרמורת, פחד אלוקים. אומר הרשב"ם, כל מקום שכתוב ויהי אחר הדברים האלה, כל מקום שכתוב, זאת אומרת שיש סיפור מוקדם, כמו שהבאנו קודם. כל מקום שאמר אחר הדברים האלה, מחובר לפרשה שלמעלה. יפה מאוד. אחר הדברים האלה קודם, מאיפה נאמר ברית בין הבתרים, שהרג אברהם את המלאכים, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תירא אברהם. ויהי אחר הדברים האלה, אחרי העקדה, ויוגד לאברהם לאמור, והנה ילדה מלכה גם היא בנים. מה זה אחר הדברים האלה? אחרי העקדה, שנשמתו של יצחק אבינו פרחה, ונכנסה נשמה של זכר, הוגד לאברהם לאמור, שמה? הנה ילדה מלכה גם היא, בנים לנחור אחיך, הנה עכשיו, ברוך השם, ילדה את רבקה, והכל בסדר גמור. הלאה. וכן אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתא. אחרי שמה? אחרי שמרדכי אמר על בקתן ותרש, והכינו כבר את התשתית למה שיש למרדכי זכויות אצל המלך, אחר הדברים האלה גילה המלך אחשוורוש את המן. בשביל מה? כדי שיתלו אותו על העץ וימנו את מרדכי במקומו. יפה מאוד. רבותיי, אני מדלק קטע. אחר הדברים האלה קראת אברהם ברית עם אבימלך לאמור. מה? אם תשקור לי ולנני ולנכדי. מה מבקש? שאברהם אבינו התחייב שהוא לא יפגע לא בו, לא בבן שלו, לא בנכד ולא בנין. מבקש לא לפגוע. ואבימלך על מה מתחייב? לא לפגוע לא בבנים של אברהם
לא בנכדים ולא בנינים. הסדר פה הוא אחרת, כי בתורה קוראים לנכדים נינים, נכדים, לא ניכנס לזה. טוב, נפלא. ונתן לו שבע כבשות. מה? שבע כבשות, בשביל מה? בשביל לקיים את השבועה. וחרה הקדוש ברוך הוא אפו על זה. הקדוש ברוך הוא כעס על קריטת הברית. לא מלאכי השרת באו. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. למה? שהרי ארץ פלישתים בכלל גבול ישראל. פלישתים יושבים בארץ ישראל. והקדוש ברוך הוא ציווה להם בפרשת, בספר דברים, אומרת התורה, לא תחיה כל נשמה. אתם באים לארץ הזאת, לא תחיה כל נשמה. זה אחד הסיבות שהרק שמשון את אותם 30. למה? כי הוא קיים, לא תחיה כל נשמה. וגם ביהושע מטילים על חמשת צרני הפלישתים גורל. היות ומה הוא גרם שמה? שהוא קרת ברית איתם, קיבלו הפלישתים אחיזה שאי אפשר לפגוע בהם. לכן והאלוקים ניסה את אברהם. כותב הרשב"ם, אז מה עשה לו הקדוש ברוך הוא? קינטרו וציערו. הקדוש ברוך הוא החליט לצער את אברהם אבינו. לכן מה אמר לו? לכן אמר לו והאלוקים ניסה את אברהם. מה הוא ניסה אותו? שאל אותו הקדוש ברוך הוא, מה אתה מתחייב לו? שלא תפגע בו, בנכד שלו, בנין, והתאום מה נשבע לך? שהוא לא יפגע בבן שלך. יפה מאוד. מי אמר שיהיה לך בן? מי אמר שיהיה לך בן? ומה אני אעשה אם אני אומר לך עכשיו, קח את בנך ותעלהו לעולה? אז על מה תחול השבועה? מה אתה נשבע? על מה אתה נשבע לו? על הבן שלך, שאני יכול להגיד לך בעוד 5 דקות, קח לה את בנך, את יחידה אשר אהבת, ועלהו לעולה? על מה אתה נשבע לו? והיא אחר הדברים האלה, אחרי השבועה שנשבע אברהם אבינו לאבי מלך, הקדוש ברוך הוא כעס עליו, וציערו וקינטרו, אומר הרשב"ם. כך מצאתי במדרש שמואל. דבר נורא. טוב, רבותיי, בואו נראה מה קרה כתוצאה מהשבועה הזאת. רבותיי, בפרשת בשלח, בעזרת השם, עוד כמה זמן נגיע לפרשת בשלח, אומרת התורה, והיא בשלח פרעה את העם, ולא נחם אלוקים דרך כי קרוב הוא. מה רש"י אומר שמה? כי קרוב הוא מה? הם יכולים מהר לחזור בחזרה למצרים. אני מקריא לכם מדרש בפרשת השבוע שלנו, בראשית רבה נון דלת. אומר רבי יויסי בר חנינה, אומר דוד המלך בתהילים למד ח', ואויבי חיים עצמו. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, האויבים שלי יש להם אריכות ימים ושנים. הם חיים בלי גבול. למה? בוא תראה, אומר דוד המלך לקדוש ברוך הוא, כמה דורות עברו מאברהם אבינו עד שיצאו ממצרים? כמה דורות? שבע. אברהם, יצחק, יעקב, לוי, קהת, אמרם, משה. מאברהם אבינו שקראת איתו ברית, עד איפה? עד משה רבינו. באופן עקרוני, אבי מלך כבר לא חייב לאברהם אבינו ממתי? ממתי? אם תשקור לי ולנני ולנכדי. הגעת לאיפה? לא, יעקב עוד לא, יעקב זה נכד. נדבר הלאה, דור רביעי, ממתי? מלוי, אומר אבי מלך, להתראות, ברוך שפטרני משבועה זאת. ברוך השם. כמה דורות עברו מהרגע שעם ישראל עבר? אומר דוד המלך, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. למה אי אפשר לעבור דרך פלישתים? כי קרוב הוא. הקרוב של אבי מלך עדיין חי, הנכד שלו עוד חי. הנכד של אבי מלך עוד חי. ואם הוא חי, אז אי אפשר לעבור דרך פלישתים. אומר דוד המלך, ריבונו של עולם, ואויבי חיים עצמו. הם אוכלים צנטרום והם מאריכים ימים. לא יכול להיות דבר כזה. תעשה להם קיצור. היה צריך לגמור כל אחד, כל 4 שנים, להחליף אותם. אנחנו 7 דורות, וזה יש עוד נכדים, עדיין לא הנענו לנין. כך אומר דוד המלך, השם ירחם. רבותיי, למעשה, אני לא יודע מה השבועה חלה. למעשה, אני חושב שהשבועה כבר לא חלה, כבר בפלישתים. למה? כי 30 שנה לפני יציאת מצרים, 30 שנה קודם, בני אפרים יצאו לפני הזמן. יצאו לפני הזמן, ואז מה? עברו דרך פלישתים, מה עשו להם הפלישתים? הרגו 300,000 יהודים! כולם מבני אפרים! אומרים חז"ל במדרש שמה? ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. למה? כי כל פלישתים הייתה מלאה במה? בעצמות של יהודים. אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה שהם יראו את זה. לא רוצה שיראו את זה.
אז אם הפלישתים הפרו את השבועה והרגו את בני אפרים, הם ראשונים שהפרו את השבועה. אבל מה הם יכולים להגיד? כבר עברו שבע דורות, מה אתה רוצה? כבר אחרי לוי, כעת, לא חייב לך שום דבר. זה נכדים שלנו, זה עוד שלי שישי. אז זה מתלונן דוד המלך. רבותיי, בוא נלך הלאה. אני לא יכול להביא לכם את כל המקומות, ניקח עוד מקום אחד או שתיים. רבותיי, בפרשת דבורים, פרשת דבורים, והאבים היושבים בחצרים עד עזה, כפתורים היוצאים מכפתור, ישמידום וישבו תחתם. אומר רש"י, אבים זה פלישתים. אבים יצאו מפלישתים, זה נעייניקלך, הם הנכדים של פלישתים. יפה מאוד. וזה מה שנאמר בחמשת צרני פלישתים בספר יהושע, בפרק י"ג. העזתי והאשדודי, האשקלוני, הגיטי והעקרוני, והאבים. אומר רש"י בפרשת דבורים, פרק ב', פסוק כ"ג, ומפני השבועה שנשבע אברהם לאבימלך, לא יכלו הפלישתים להוציא ארצם מידם, ולכן מה? הביא הקדוש ברוך הוא את כפתורים, וכפתורים כבשו את האבים, סילקו את האבים, התיישבו שם הכפתורים, ואז באו ישראל וכבשו את כפתורים. שמעתם איך צריכים לשנות את כל הבריאה? כי אברום אבינו נשבע למי? לאבימלך. מה הוא נשבע לו? אם תזכור לי. אז מה עושה הקדוש ברוך הוא? יושבים שם אבים, עושים טריידים, מחליפים אותם, שמים פלישתים, זורקים אותם, נכנסים בתור כפתורים, זורקים את הכפתורים, ונכנס עם ישראל בתוכו. מה זה? מה זה? רבותיי, בספר יהושע, יהושע מחלק את הארץ. אומר הפסוק ביהושע ט"ו, פסוק ס"ג, ואת היבוסי יושבי ירושלים לא יכלו בני יהודה להורישם, וישב היבוסי את בני יהודה בירושלים עד היום הזה. אומר שם רש"י ביהושע, שנינו בספרי רבי יהושע בן קורחה אומר, יכולים היו, מה זה לא יכולו? עם ישראל לא יכול להתגבר על היבוסי? לא היו רשאים, הם לא יכלו מבחינת ההבטחה, מפני השבועה שנשבע אברהם לאבימלך. לא יכלו. מי זה היבוסי? אומר רש"י, ויבוסי הזה זה לא בחרות עמו הברית, התרץ הכנעני החיתי היבוסי, לא זה. אלא איש אחד היה בירושלים, ושמו יבוס, ומגדל דוד של ירושלים היה בחלקו. ובני אותו מחוז מפלישתים היו, ושכבשו בני יהודה את ירושלים, לא הורישו את אותו מחוז. שמעתם מה? יהושע נכנס לארץ, אי אפשר לגעת ביבוסי. מה זה? הוא נכד שלו. אומר דוד המלך, אומר שלום, ואויביי חיים אתמו. הם חיים הגויים האלה, יימח שמם וזכרם. לא נגמרים. נכדים שלו, נינים שלו, הדור הרביעי עוד לא נגמר. השם ירחם. כך מביא רש"י, שתסתכלו ברד"ק. רבותיי, זה ממשיך הלאה. הבאנו רק ספר יהושע, זה נמצא גם בספר שמואל. לא ניכנס, יש הרבה מקומות, אין לנו את הזמן. נקרא עוד דבר אחד. שופטים פרק א' פסוק כ"א, ואת היבוסי יושבי ירושלים לא הורישו בני בנימין, וישב היבוסי את בני בנימין בירושלים עד היום הזה. אומר רש"י, מחוז היה בירושלים שמו יבוסי, ומפני בני אבימלך היה, ולא הורישו מפני השבועה, עד שבא דוד המלך. רבותיי, שמעתם? זאת אומרת, תראו עד איפה השפיעה השבועה של אברהם אבינו. עברנו כבר יציאת מצרים, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. נכנסים, יוצאים כפתורים, צריך לכבוש את האבים. נכנסים לארץ ישראל, אי אפשר לקחת את יבוס. למה? הוא נכד. תראה כמה זמן יש את ההשפעה שלהם. רבותיי, אלה הדברים, אומלנו חז"ל. אמר הקדוש ברוך הוא, די. הפלישתים תופסים את ישראל בגרון יותר מדי. אני אביא בן אדם, הוא יחל להושיע את ישראל. מי זה יחל להושיע? איך קוראים לו? שמשון. מה זה יחל להושיע? אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה יחל להושיע? לא התחלה של ישוע. יחל הוא יפר את השבועה שנשבע אבימלך לאברהם אבינו. יחל מלשון מה? לא יחל. דברו, ככל היוצא מפיו יעשה, הוא יחל להושיע. מה זה יחל להושיע? הוא יתחיל בהתחלה של מה? לפרק את השבועה שנשבע אברהם לאבימלך. אומר רש"י, בואו נקרא את הרש"י במקום. הוא יחל להושיע, אומר רש"י, אומר הרד"ק, סליחה, הוא יחל להושיע כי השופטים אשר היו לפנים לא נלחמו בפלישתים, ודרשו חז"ל, הוחלה שבועתו של אבימלך, דכתיב אם תשכור לי ולני ולנכדי, ואז נלחמו בישראל תחילה, אז אמר יחל להושיע,
פירוש דבר, כאן הוא יחל להפל, להפר את השבועה שנשבע. רבותיי, נפלא ביותר. באים חזל בשולחון אורוך, יורדי הלכו שבועס, ריש למד ווב סימן ווב. שניים שנשבעו לעשות דבר אחד, ואחד הפר את השבועה. שניים החליטו לעשות דבר אחד, ואחד הפר את השבועה. נו, אז מה קורה? השני לא חייב בשבועה. אם ההוא הפר, השני לא חייב. אומר השח במקום, מאיפה הראיה? מה הראיה? אומר השח במקום, יורדי ריש למד ווב, סיפת זין. שניים שנשבעו זה לזה, הווה כשבועת אברהם ואבימלך שנשבעו זה לזה. ברגע שאבימלך הפר את הברית, בטלה הברית. ונפטרו גם ישראל משבועתם. ומה קרה? שלשום נלחם בהם. מה עושה שמשון? הוא מבקש לחדור לפלישתים, הוא לא צריך את האישה הזאת בתמנתה. מה הוא רוצה? תואנה הוא מבקש. למה תואנה הוא מבקש? בשביל מה? לאחל את השבועה של אבימלך. שאבימלך אמר, אם תזכור לי ולני נכדי, צריכים להפר אותה. אז מה הוא עושה? הוא מבקש מההורים שלו, תיקחו לי את האישה הזאת, תגיירו אותה כדי שאני אוכל להתחתן איתה. נפלא ביותר. הוא מתחתן איתה, ואז מה? ואז מה? הוא עוזב את הבית, והולך האבא שלה ומחתן אותה עם מישהו אחר. מה קורה? זהו, נגמר הסיפה, עכשיו אפשר לעשות. מה עשה? תפס 300 שואלים! אומרים חזל במדרש, 300 שואלים, זה נס בדיוק! כמו שמש בגבעון דום, וירח בעמק איילון. מה הוא עשה? מחבר להם את הזנבות ביחד. שואלים חזל, למה הוא תפס שואלים, ולמה חזר אותם בזנבות? גמרא בסוטה דף י'. מה ישנה שואלים? אומר רבייבו. אתה יודע למה? אומר רבייבו נהגע אומר רב חייה ברבי. אמר שמשון, יבוא מי שחוזר לאחוריו, ויפרע מפלישתים שחוזרים בשבועתם. אומרים חזל, השואל... הוא הבעל חיים הכי פיקח שישנם בין כל הנבראים, מכל בעלי החיים. מאיפה אנחנו יודעים? גמרא במסכת ברכות, נכון? פפוס בן יהודה. אמשול לך משל למה הדבר דומה? משל לשועל שהיה מהלך על גב הנהר, ואמר לדגים, מה אתם מפחדים? מה אתם רצים? מה מפחדים? שמה? יבואו צעדים, אומר שועל. בואו אצלי, אני גר בווילה, בואו אצלי, אתן לכם מקום על הגג. אמרו לו, מה? מקום חיותנו, אתה שועל שאומרים פיקח שבחיות אתה. טיפש אתה. אתה פיקח שאתה. במה הוא פיקח? במה השואל פיקח? אומרים חזל, אתה יודע מה הוא פיקח? השואל הזה, כולם רוצים אותו. לא בגלל שצריכים את השואל. מה עושים? צריכים את הזנב שלו. הזנב שלו, זה אור משובח לעשות מזה כובעים, שטריימלך, זה דבר חשוב, הדבר הזה. נפלא. השואל הוא מומחה בארממיותו. מה הוא עושה? כתוב שמה הוא עושה? שהוא בורח, אומרים חזל. חזל, הוא בורח. הוא מגיע למקום שהוא הולך לעלות על סלעים, הולך, בסלעים אין עקבות. אתה עולה על סלעים, אין עקבות, זה אבנים. אבל ברגע שהציידים מסתכלים איפה הוא הולך, ואומרים סימן שהוא עולה למעלה, אומרים יאללה, אחריו, עולים. מה הוא עושה? שהוא מגיע לפני הסלע, הוא לוקח רוורס. הוא לוקח רוורס. ואז הציידים אומרים, הוא הלך לפה! ורצים לשם, הוא מבלבל את כל הציידים כדי שלא יתפסו אותו. זה החוכמה שלו. ומה קרה עוד? אם הוא רואה שהולכים לתפוס אותו, אתה יודע מה הוא עושה? הוא עושה פנים של מת. כולם חושבים שהוא מת, מה עושים לו בסך הכל? במקום לראות בו, מה עושים? חותכים לו את הזנב, ואחרי זה חותכים לו, הוא אומר, יש! להתראות. ברוך השם, לפחות הורידו זנב, אבל הוא המשיך לחיות. הבעיה מה? הבעיה אם מישהו החליט לקחת לו את השיניים. כאן זה בעיה. אבל לא רצו בחזל שגם את השיניים מוצאים לו והוא עושה את עצמו מת, הוא מוכן בלי הרדמה. נו, ברוך השם, העיקר לחיות. השואל הזה פיקח שבחיות. אבל מה? הוא חוזר רוורס. אומרים חזל, עומר, אמר שמשון, איזה אומה חוזרת בה מהשבועה? אברהם אבינו נשבע, תראה כמה דורות, ולא נחן דרך ארץ פלישתים. יהושע, שומרים על היבוסי, כל השמירה ששומרים, אם תזכור לי או נלכתי. רבותיי, הפלישתים האלה לא החזיקו מעמד דור אחד. דור אחד. בעזרת השם, עוד שבועיים נגיע לזה. יצחק אבינו גר בגרר, נכון? מה אמרו לו הפלישתים? והיקנו אותו פלישתים, ומה אמרו לו? לך מפה! תסתלק מפה! מה תסתלק מפה? אם תשקור לי, ולניני ולנכדי. אם אתה הפרת את השבועה, מה צריך להגיד יצחק? חסל, סידור, פסח, גמרנו, אתכם, נגמר הסיפור. אבימלך תפס את העניין, ומה עשה? בוא, בא יצחק אומר, בוא נכרות ברית! מה קרה? מה אתה בלחץ לכרות ברית? כבר אברהם קראתי לך, אומר כן,
אבל אתה תגיד לי שהכנסת לך מכות והתבטל הברית, הוא אומר, עוד פעם ברית. הוא ברוך השם, עוד פעם ברית. נראה אולי עוד שבועיים, מה זה הברית הזאת עם יצחק. רבותיי, אומר שמשון, מי חוזר לאחוריו מכל ההבטחות? מי? אבימלך. השואלים הם היחידים שחוזרים אחורה. אם הם חוזרים אחורה, אז מה צריך לעשות? לקחת את השואלים ולחבר להם את שני הזנבות. למה? מה השואל חוזר לאחוריו, הפלישתים חוזרים לאחוריהם. אז מה הוא לקח? פלישתים. פלישתים דומים לשואלים, כי הם חוזרים אחורה. נפלא ביותר. אומר הרד"ק, למה הוא לקח דווקא שואלים? אומר הרד"ק, דבר יפה מאוד. לקח דווקא שואלים, לפי שהשואל מנהגו לחזור לאחוריו. לפי כך היה דבק הלפיד בשני הזנבות. כי כל אחד מהם היה חוזר לאחורה, ולא נפרד. אומר הרד"ק, תאר לעצמך שהוא לוקח שתי כלבים. קושר אותם עם הזיקון בזנבות, נו ברוך השם, שם להם לפיד, כל כלב הולך לכיוון אחר. זה רוצה פה, זה רוצה פה. ברגע אחד נופל הלפיד והכל נגמר. השואלים מה הולכים? רוורס. הם לא הולכים אחורה. מה הולכים? מה הולכים קדימה? איפה הם הולכים? אחורה. אז הם כל הזמן הולכים אחורה והלפיד מאחורה ומתקדמים עם הלפיד, כי כל הזמן הולכים אחורה. אומר המהרש"ו, לכן הוא קשר אותם בזנב, למה? כי הפלישתים הזנב זה חוזר אחורנית, הוא נמצא מאחורה, והפלישתים חוזרים אחורה, לכן הוא קשר אותם. יוצא שמה? שזה שאבימלך נשבע לאברהם אבינו, איפה כאן הפרו את השבועה, הוא יחל להושיע את ישראל. כאן התחיל החילול של השבועה שנשבע אבימלך, נשבע לאברהם אבינו, כאן הפרו את השבועה. שואל הבן יהוידע, שאלה מאוד יפה, ולמה 300? 150 לא היה מספיק? גניג 150, מה קרה? למה 300? אומר הספר בן יהוידע, תירוץ מאוד מאוד יפה. אומר הבן יהוידע, דע לך, 300 זה השין שברשע. אומר הבן יהוידע, רשע יש לו כוח. מאיפה הוא יונק את הכוח שלו? מהשין שנמצא בתוך הרשע. אם תוציא את השין מהרשע, מה תקבל? רע. וזה מה שנאמר, אוי לרשע רע, פסוק בספר ישעיהו. ורצה להוציא שמשון את הכוח של הפלישתים, שהם היו רעים, הוציא מהם את השין. איך? אלה 300 שואלים. אומר הבן יהוידע, ומעבר לזה, אם תוציא שין מפלישתים, מה יישאר לך? תקבל את המילה תפילם. תפילם. למה? ביקש שמשון שהקדוש ברוך הוא יפיל אותם וישמיד אותם. אומר הבן יהוידע, ונראה לי, שמשון ראשי תיבות, 300 שואלים ובהם נפרא. זה ראשי תיבות של שמשון, כך הוא גמר את הסיפור של מי? של השבועה שנשבע אבימלך, למי הוא נשבע? לאברהם אבינו. רבותיי, למדנו מכאן, ששבועה אחת שנשבע אברהם אבינו, אחת שנשבע אברהם אבינו, נשבע לאבימלך, תראו כמה שנים זה החזיק מעמד. מאבימלך, מתי זה היה? בשנת 2100 לבריאת העולם. מתי היה לך? מתי היה לך את היבוסי? מתי היה לך את קריאת ים סוף? חלפו 350 שנה ולא נוגעים בהם, ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. 7 דורות עברו מעם ישראל, הם הנכדים שלא קיימים. נכנסים לארץ ישראל, נכנסים, שמשון נכנס, דור השופטים מגיע. מאות שנים חולפים, עם ישראל לא מפר את הברית, עד שמגיע שמשון, הוא יחל להושיע את ישראל. הוא קושר את השואלים זנב לזנב, ואומר, מה השואלים חוזרים לאחוריהם, אף הפלישתים חוזרים לאחוריהם, אומר הרד"ק, ובכך הופרה השבועה שנשבע אברהם אבינו לאבימלך, ובזה נגמר העניין. רבותיי, בעקבות זה, אחר הדברים האלה, והאלוקים ניסה את אברהם. הניסיון הקשה ביותר שהיה לאברהם אבינו, עמוד לי בזה שלא יאמרו ראשונים אין בהם ממש. ממה הוא נולד? אתה יודע ממה הוא נולד? ממה שקראת אברהם אבינו ברית, עם אבימלך, זה היה הלידה של הניסיון האחרון הכי קשה. קוראים בפרשה הזאת הניסיון הזה, תמיד אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא רחמונה, אית קרלון זה חוסי, דאית צחוק הקדו, שהקדוש ברוך הוא יזכור לנו וישלח לנו משיח צדקנו לגאולנו, במהרה בימינו אמן. מחנן המעקה שאומר ראש הקדוש ברוך הוא לזכר איש ישראל, לפי כך יבוא להם תוירו מצווה שנאמר, אני חופש למען צדקו יגדי, תוירו וידיר.